רפאל מדר, ברוך הבא כן, לתוכנית. תודה רבה. אני מאוד שמח לארח אותך כאן. אני מאוד שמח להיות פה. אנחנו נפגשים כאן פעם ראשונה, למען האמת. נכון. חבר משותף שידך בינינו. יש לך תפקיד משמעותי היום בשביל הציבור הצרפתי שרוצה להתגייס לצה"ל. יש לך גם סיפור חיים מעניין, ולקחת גם חלק במלחמה הזאת, כמו הרבה לוחמים. כמו הרבה לוחמים, נכון מאוד. בוא תספר לנו קצת על הרקע שלך, מאיפה אתה בא. אז אני רפאל מדר, נשוי, גר ברעננה כיום. נולדתי בצרפת ב-1991. ההורים שלי התגרשו אז כשהייתי, כאילו נפרדו ואז התגרשו כשהייתי כבר ילד קטן. נראה לי כשהייתי בן 6-7, אני כבר כמעט ולא זוכר כשהם היו ביחד. נשארנו אצל אמא שלי, אנחנו 4 אחים. אני חושב שחוץ מזה ילדות קלאסית של יהודי צרפתי. אני זוכר שכבר בגיל די מוקדם נכנסתי בראש שהייתי חייב להיות זהיר ולשים לב איפה אני הולך ומי מסתכל עליי, וכשאני יוצא מהבית ספר לכיוון הבית, אז איזה מסלול אני הולך לקחת והכל. כשהייתי כבר בתיכון, אח שלי עלה לארץ. אוקיי. אנחנו 4 אחים, אז אבל תמיד ראיתי אותו כדמות כזה, אז הוא עלה לארץ, עשה שנה בחיפה, ואז החליט להתגייס. כל השלב הזה, כל הילדות שלך, הקשר שלכם עם ישראל, הוא קיים, הוא חזק, הוא לא חזק? הוא לא הכי חזק, אני חושב. אני לא... עד היום אני לא מגדיר, כאילו, לא מגדיר את עצמי כבן אדם ציוני. מה זאת אומרת? כאילו, מבחינתי הציונות זה... כאילו, אני מגדיר את עצמי כציוני, אבל לא... איך להסביר את זה? מבחינתי בן אדם שטוב לו במקום מסוים, אז אחלה. כלומר, אם יש יהודי שבא ואומר, אני מרגיש הכי טוב בארצות הברית, אז אחלה, בסדר גמור. אני מקבל את זה ובסדר גמור עם זה. ואני לא אוהב את הגישה של לחייב אנשים לבוא לפה, לפעמים כאילו כל הפרסומות של משרד הקליטה, הסוכנות היהודית, לא תמיד מתחבר לזה. אני מבין את הצורך, מבין גם את הקונטקסט והכל, אבל לא תמיד מתחבר לזה. אבל אני בכללי, כאילו, אני חושב אני מרגיש ממש טוב פה בארץ, ואני חושב שזה המדינה שלנו והכל, אבל זה לא מתאים לכולם. כאילו כיום, מיוחד. אבל לא גדלתם בבית שזה כאילו המסלול. לא, ממש לא. מתי אתה מחליט לעלות לארץ? אז בגיל 18 היה את הנסיעה הזאת, הייתי בבית ספר שהוא אומנם לא היה יהודי, אבל בסוף כן עשינו את השבוע הזה בארץ, שזה שמיניסט כחול לבן, כל הכיתות י"ב מגיעים לארץ לטיולים והכל. דווקא השבוע הזה רציתי כמעט לא לעלות לארץ. כאילו שבוע לפני הטיול הזה, דיברתי עם אח שלי, והוא התחיל להדליק אותי על יחידות, על לוחמים ועל הכל, וזה פתאום ראיתי עד כמה הוא טוב לו שם, ואתה יודע, כאילו בגיל 17 כזה, אתה מחפש את עצמך. אתה בא, אתה אומר, טוב, מה טוב לי? אני לא יודע. אין לי מושג מה אני רוצה לעשות בחיים שלי. אני רואה את כולם רוצים להיות רופאים, עורכי דין, אני לא ידעתי מה לעשות, אני פשוט רציתי לחיות, ולעשות משהו משמעותי, שאני מרגיש כאילו שאני חי. ואני חושב שכשאני ראיתי את אח שלי, כאילו נהנה כל כך, וכל כך שלם עם עצמו, פתאום היה לי כזה חשיבה של אוקיי, אולי שווה לנסות את זה, לעלות לארץ, מקסימום זה לא הולך, אז אפשר לחזור. אחרי הבגרות, אמא שלי לא רצתה שאני אעלה, כי אח שלי נפצע בצבא, הוא היה בפלחן גבעתי, אז הוא נפצע שם באימון, בגב, פציעה די, הגדירו את זה כפציעה קלה, אבל בסוף זה היה חתיכת פציעה, לקח לו מלא זמן כאילו לחזור מזה, ואמא שלי ידעה שאני תמיד נראה, אני חושב שהיא תמיד הרגישה שאני קצת יותר דפוק מאח שלי, בקטע שאני הולך עד הסוף כשאני עושה משהו, ואני תמיד הייתי מתאמן, ותמיד הייתי רץ, ותמיד הייתי עושה ספורט, והייתי משתגע, והייתי עושה דברים ב-200% עם אנרגיה מטורפת, אז בטח היא פחדה והיא הרגישה שאם הוא עשה שירות כלוחם, אז היא הרגישה שאני גם אעשה את זה. ובתקופה הזאת זה כבר בתודעה שלך, או שזה עדיין לא שם? האמת זה כן, זה גם מתחיל להיות היעד שלי.
כלומר, אני לא חושב על להישאר בארץ, אני חושב פשוט על להתגייס ולחזור. למה להתגייס? אני חושב שהשירות הצבאי זה מה שבנה את אח שלי, וזה גם מה שבנה הכי הרבה אנשים. עשיתי את זה נטו כאגואיסט, אני חושב. כלומר, לא התגייסתי כדי, כאילו, מטרה ראשונה לא הייתה להגן על האנשים, אלא זה היה יותר למצוא את עצמי, ולמצוא יד בחיים, ולראות במה אני טוב ובמה אני פחות טוב, ולתת צ'אלנג' כזה לעצמי. רציתי לצאת מהאזור נוחות שלי, ולהרגיש משהו שלא הרגשתי אי פעם. אוקיי. שזה קצת אגואיסט. כשהגעתי לארץ, ואז התחלתי ללמוד על הסיפור ועל הכל, אז פתאום, כן, נכנס לי לתודעה את כל העניין של הגנת המולדת, והעם היהודי, וכל הסיפורים שגם למדתי תוך כדי, וגם התחברתי לזה. וגם בסוף נשארתי, שהמטרה שלי בהתחלה זה היה לעשות את השירות הצבאי ולחזור. אז עלית לארץ ממש. עליתי ממש, כאילו. היית אזרח ישראלי. נכון. אוקיי. עליתי, הגעתי לחיפה, אח שלי היה לומד בטכניון, אז רציתי להיות קרוב למישהו שאני מכיר. אחרי הבחירה גם אני מאוד מבסוט על זה, כי לא היו הרבה צרפתים. מה, איפה אתה, יש לך דירה כאילו? היה את הדירות של המשרד הקליטה, והיינו לומדים באולפן כל יום מ-8 עד 12, ואז מה שהייתי עושה, פשוט השקעתי חודשיים באולפן, אפילו חודש באולפן ממש, כאילו הייתי עושה רק את זה, לומד כל יום, ואז בערב הייתי מתאמן לבד, ואחרי חודש פשוט אמרתי אני צריך לשפר את העברית, אז התחלתי לעבוד. מצאתי עבודה, אמרתי שאני יודע לדבר עברית היטב, שיקרתי להם בפנים, נראה לי שהבינו שאני משקר להם, כי ראו אחרי איזה כמה ימים שלא הייתי עושה שטויות כמלצר, אבל בסדר, זה היה מעניין, תקופה מעניינת האמת. וככה עשיתי כמעט שנה שלמה. לפני הגיוס אתה לקח עוד שנה שלמה. ללמוד עברית, לעבוד קצת, להיות... כן, גם לא... ידעתי שזה הולך לקחת זמן עד שאני מתגייס. אוקיי. לא ידעתי שיש מכינות גם זו, לא ידעתי על כל העולם הזה, ממש לא. פשוט ידעתי שאפשר כאילו פשוט לקחת את הזמן ולהתאמן לבד. נשמע שאתה קצת לבד בכל התקופה הזאת. האמת שכן, כאילו היו צעירים שהיו בתוכניות קליטה אחרות והכל, אבל בסוף הרבה מהשנה הזאת הייתי לבד, והייתי עם חברים מאח שלי, או עם אנשים שנפגשתי איתם בשבתות פה ושם. אבל זה היה הרבה... בשנה שהייתי צריך להסתדר רוב הזמן לבד. איך הולך אחרי זה? איך הולך אחרי זה? תהליך גיוס די מוזר, כי לא ידעתי איך להתחיל. לא ידעתי למי להתקשר, איך לפנות, למי לפנות. כלומר, לא ידעתי שום דבר. אבל זו הייתה תקופה שלא באמת היה לי שליטה, זו הייתה תקופה כאילו מאוד, זה היה מאוד מוזר, תחושה מאוד מוזר כזה שלא שולט בשום דבר, לא מבין שום דבר, לא מבין איפה אני צריך ללכת, לא מבין מה הולך להיות. אז לא ידעתי לי מה לצפות כל כך. ידעתי שזה הולך להיות קשה, ידעתי שכדי להיות לוחם זה משהו שהוא לא קל, אבל לא ידעתי באמת למה לצפות, במיוחד בהתחלה. שאני הייתי תמיד בן אדם שאוהב, אני לא אוהב להיות מופתע, אני תמיד אוהב לתכנן דברים, אבל פה לא היה לי מאיפה לתכנן שום דבר. קיבלתי גם על הדרך מלא מיונים, פשוט אני זוכר שסירבתי את כל המיונים שקיבלתי. רצת גבעתי. כן. אמרתי, אח שלי היה בגבעתי, אני רוצה גבעתי. אוקיי. והגעתי לגבעתי בסוף. הגעתי לגבעתי, שוק של החיים. כן. ממש, אני חושב. קודם כל, כי חשבתי שהייתי מוכן מבחינת שפה, אבל כשהגעתי במחלקה, פתאום אני רואה כמה אנשים מדברים מהר. כן. ועם העייפות זה לא עוזר, וגם נפצעתי ברגל אחרי כמעט חודש וחצי. היה לי קרע ברצועה. לקח מלא זמן עד שמבינים שיש לי קרע ברצועה. וגם שיקרתי לאמא שלי, כי לא אמרתי לה שהייתי לוחם. כי ידעתי שהיא מפחדת, ובסוף באיזשהו שלב לא יכולתי לשקר. גם כשהיא הגיעה והיא ראתה שאני עם קומתה סגולה, הבינה שבסוף אני מגיע בגבעתי,
וכן, זה היה נראה לי החצי שנה הראשונה בשירות צבאי, חצי שנה הכי קשה בחיים. בחיים. עד מה שהיה בשנה האחרונה. כן. אם לא סופרים את זה, אז כן, זו הייתה התקופה הכי קשה. באיזה בחינה זה היה קשה לך? קודם כל, כשאני הייתי פצוע, אז רצו לשים אותי בהתחלה רם 2, ולהיות בבית והכל, אבל מכאן שהייתי חייל בודד, לא רציתי להיות בבית, כי ידעתי שההוצאות בסוף, הכלכלית זה לא כזה קל, אז התעקשתי כדי להישאר בבסיס. הבעיה זה שלהישאר בבסיס עם קרע ברצועה, זה אחד הדברים הקשים, כי אתה כל הזמן באוהל, ולא יכול לזוז בכלל. כאילו, אנשים היו לוקחים אותי על הכתפיים שלהם, כדי להכניס אותי בחדר אוכל, היו מוצאים אותי ככה באוהל, אז כאילו, הרגשתי מנותק, איזה חצי שנה כזה, וגם כשחזרתי הרגשתי שזה לא אותו דבר מבחינה פיזי. וגם אני חושב מבחינת נפשי, כאילו, אני חושב שהנפש השפיע ממש על הגוף, שאחרי זה תמיד פחדתי להיפצע שוב, וגם פספסתי את כל אתה יודע, כאילו החצי שנה הראשונה בסוף במחלקה, בהכשרה, אז שם שאתה מייצר הקשרים עם אנשים. ואני זוכר שכשהתגייסתי לצה"ל, היה לי חלום כזה לעשות קבע ולהיות קצין והכל, וכשנפצעתי וחזרתי, התחלתי לחשוב פעמיים ולהגיד, אוקיי, החלום שלי זה פשוט, בוא נתחיל אחד, לסיים את ההכשרה, לראות מה יהיה אחרי זה, והתחלתי לקחת את הדברים בפרופורציות כאלה. אתה עכשיו באיזה גדוד? הייתי בצבר אז. בצבר. הרגשתי גם כשחזרתי לגדוד, הרגשתי שפספסתי הרבה רגעים של ביחד עם החבר'ה. וזה קשה. כי אתה מרגיש שאתה לא איתם. זה היה, כן, אחת תחושה שהיא לא כזה נעימה, שאתה רוצה להיות חלק מזה, אבל אתה לא עברת את כל מה שהם עברו. אז אתה לא באמת מרגיש חלק מזה. מתי כן ניסחת להרגיש חלק? כשהוציאו אותי לקורס מ"כים. אוקיי. היינו באיו"ש, אני חושב שזו התקופה שהרגשתי סוף סוף, ממש בנוח כזה. הרגשתי שאני אוהב את כולם, שכולם מכבדים אותי, שאני מכבד את כולם, השפה שלי, כאילו, התחלתי לשלוט בזה יותר, ודווקא בתקופה הזאת, הסמ"פ, שהוא היה אותו מ"פ בהכשרה, החליט לשלוח אותי לקורס מ"כים, שאז בתקופה הזאת לא רציתי בכלל. כאילו, כל התקופה רציתי, אבל דווקא שם לא רציתי, כי אמרתי, איזה בסה, אני כאילו, אני מרגיש טוב. סוף סוף אני מרגיש שמצאתי את המקום שלי, אז אמרתי לו, אני לא רוצה, אני מעדיף להיות לוחם, אני מעדיף להיות חפ"ש, כבר לא רוצה להיות קצין או מפקד או משהו. והוא אמר לי, תצא, תעשה את ההכנה, ותראי איך אתה מרגיש שם. אז אמרתי, טוב, יאללה, מה אני מפסיד? בסוף, קצין ההכשרה שם של ההכנה, אז והוא התחיל לדבר, ולא זוכר מה הוא אמר לי, אבל פתאום זה הדליק אותי כזה. כן. הצליח לגעת בי מחדש, ויצאנו לקורס מ"כים בתקופה של קצת לפני צוק איתן בשובו אחים, חודש לפני. כיוון שביסלח היינו ב-450, היא חטיבה אופרטיבית בסוף, כן. אז ברגע שקורה משהו, אז מפעילים אותה. אז הפעילו אותנו באיו"ש בהתחלה בשובו אחים, ואז בצוק איתן. מה אתם עושים בשובו אחים שם? אני חושב כמו כל הגדודים שהיו אז, מעצרים, חיפושים, לא עצרנו כמעט לרגע, לא הייתי רגיל לעשות מעצרים ביום, בדרך כלל זה תמיד היה בלילה, אבל פעילויות ביום, לא הייתי רגיל לזה, עם החום גם. אני זוכר את התחושה הזאת שכל פעם שהיינו יוצאים מאיזה כפר או מאיזה אז הייתי רואה את המבט של אנשים, כאילו, מצאתם אותם, מצאתם את הנערים, ואז זה כאילו, אתה מתבייש, אתה אומר, לא מצאנו אף אחד. אתה זוכר את זה ממש, שואלים אותך שאלות כאלה. לא, אפילו באיזשהו שלב לא היו צריכים לשאול בכלל. לא, אתה פשוט רואה על המבט שלהם, שכולם היו עצובים, ובסוף מי שמצא אותם ממנו איזה המגלן, אני חושב, אני לא זוכר. במקום שכל היחידות בצה"ל בכלל מצאו, כאילו, חיפשו שם. אני זוכר שהיינו שם, וכאילו הרבה יחידות היו שם, אבל בסוף, לא זוכר איך מצאו אותם, אבל כן.
ומצד אחד זה היה כזה סוף סוף, מצד שני כאילו אחרי שמצאו את הגופות, אז זה גם היה קשה, כי צעירים, ואתה אומר מה צעירים? לא, הם לא חיילים, אזרחים, פתאום הבנתי שבסוף, אומנם מדברים על זה, היינו מדברים על זה שבסוף הם אזרחים, הם גם, זה גם מה שמחבלים, מכוונים, אבל יש הבדל בין לראות ולהרגיש את זה, מאשר לדבר על זה, ולראות את זה מרחוק, כשהייתי בחו"ל, בצרפת, או גם כשהייתי בצה"ל, אבל לא באמת ראיתי את זה. וכשהרגשתי את זה, זה היה אחד הדברים הקשים שכן, כי אתה מרגיש את העצב של כל העם, ומצד שני אין לך מה לעשות עם זה. זאת התוצאה, ואתה צריך להתמודד עם זה פשוט. ואיך עשית את זה? אני חושב שבאותו רגע מה שהיה טוב זה שלא באמת היה לנו הפסקות, כיוון שישר אחרי שובו אחים אז המשכנו, אם אני לא טועה, אז זה שבוע של בקורס מעקים ישר, עוד איזה שבוע של הכשרה, ואז הייתה את צוק איתן, מבצע צוק איתן, שהמשכנו ישירות. ואיך הלך שם? לא משהו. בהתחלה גם בכלל הקצין שהיה לנו, הוא לא רצה להכניס אותי, למרות שהייתי הבן אדם עם הכי הרבה ניסיון. אז במחלקה הוא לא שמח עליי איכשהו. ואני התחרפנתי, כי התחרפנתי ממש. היו 3 ימים, יומיים כאילו שהרגשתי ממש, אמרתי כאילו למה באתי אם אני לא עושה את מה שהתאמנתי בשביל זה. והייתי ממש בכושר, הרגשתי ממש חזק וממש טוב, וגם מאוד מקצועי. כשהוא בא ואומר, אתה לא הולך איתנו, אז הרגשתי ממש רע עם זה. פתאום, וכאילו, אומרים לך בפנים, אתה לא מספיק טוב בשבילנו, אז תישאר אחורה. עד שבאיזשהו שלב באים ואומרים, בסדר, עכשיו אתה נכנס, מישהו נפצע, אתה צריך להחליף אותו. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא ולהחליף אותו. אז אני כאילו קפצתי, לא חשבתי פעמיים, ואני זוכר שהגעתי לשם וכולם היו שבורים, כי כולם היו עייפים, אף אחד לא ישן, מישהו נפצע יום לפני, זה כאילו אירוע כזה שאנשים נפצעו, הרגשתי שהייתי צריך לבוא עם האנרגיה שלי, שהיא הייתה חיובית, ולנסות לשנות משהו. אז באתי והתחלתי לקחת פיקוד, אמרתי טוב, מה צריך לעשות? רשימת שמירה, צריך לשמור, זה בסדר, אני אשמור חצי לילה כי ישנתי. ואז אתם תשמרו פחות, ואז אני אקח את הפיקוד ואני אשמור בסוף הלילה. ככה שרוב האנשים ישנו כמו שצריך. לפחות הרגשתי שאם כולם ישנים, אז זה כבר יהיה יותר טוב ליום למחרת. ואז התחלתי לקחת פיקוד על כל הרשימת שמירה של כל הלילות בכללי. ואני זוכר שבאיזשהו שלב זה היה יותר טוב. הרגשתי ממש טוב עם זה, כי זה היה נראה לי הדבר הכי טוב שעשיתי בשירות הצבאי. שסוף סוף לקחתי פיקוד, והצלחתי לשנות את האווירה שהייתה בפלוגה בכללי. מה הייתה המשימה שלכם אז? אתה זוכר קצת? זוכר שהיינו בכמה בתים, ואז היינו יוצאים לסריקות, חיסופים אם אני לא טועה, לפוצץ בתים, איסוף מידע גם. דווקא הרגשנו, כאילו היינו צריכים לעשות מה שהיינו צריכים לעשות, אבל זה, אם אני משווה למה שיש היום, שהיה בחרבות ברזל, זה היה קטן. גם באיזשהו שלב עצרנו, ולא נשארנו באותה בית ובאותו אזור כזה, וחיכינו פשוט, והיה את הפסקות אש, ואז אתה שומע שמישהו נהרג, או אז אתה מרגיש חרא, ואז באיזשהו שלב שמעתי שאחד החבר'ה שלי נהרג הצלחנו להפעיל רדיו כזה, פותח את הרדיו, ואז אני שומע את השם של החבר שלי שנהרג. מגבעתי. לא מגבעתי, מיגוז גם. ג'ורדן. נכון. ואז היה שוק כזה. לא היה הכי חבר, אבל נפגשנו בכמה קורסים כמה שבועות לפני. אז אמרתי, וואי, אשכרה דיברתי איתו לפני כמה שבועות. כאילו, עכשיו אני מדליק את הרדיו, ודווקא עכשיו זה קורה. ואז היה את כל ההפסקות אש, שזה היה אחת התקופות הקשות, כי אתה לא יכול לעשות שום דבר, אבל אתה תקוע בפנים. ודווקא אני הרגשתי הכי משמעותי בתקופה הזאת. מצד שני,
ראינו דברים, כמו הרבה אנשים שהיו בתקופות של מלחמה ובפעילויות. תחושה הכי קשה, אני חושב, של צוק איתן, זה היה שידענו שהעבודה לא באמת ביצענו אותה. כלומר, ידענו שבסוף עזה עדיין עזה, חמאס עדיין פה. יש הפסקת אש, אבל עדיין יש מחבלים. אז מה זה יעזור הפסקת אש? כנראה שנחזור בעוד כמה שנים. וזה היה שיח גם בין החבר'ה של המחלקה. שזוכר את זה ממש. כן, ממש, זה היה תקופה שכאילו, למה אנחנו לא ממשיכים עוד? למה אנחנו לא הולכים עד הסוף? ודיברנו על זה גם בינינו, ואמרנו, טוב, כנראה שנצטרך לחזור ביחד בעוד כמה שנים. וזה מה שקרה. לא עם החברה האלה, אבל כן, בסוף זה מה שקרה. אני חושב שהרבה לוחמים דווקא הרגישו את זה. לא מאמין שאני היחיד שירגיש שהוא מוגבל בפעילויות אלה. המג"ד של 450 החליט להכניס אותנו שוב להכשרה. אז אני זוכר שזה היה אבסורד, אבל ממש כאילו, אתה בעזה ביום ראשון, ביום שני בערב אתה בניווטים. אשכרה. אולי זה היה יום שלישי כזה, אבל זה היה כאילו מאוד קרוב כזה, שאתה לא קולט מה עברת, ואיפה היית. אומרים לך, אם אתה לא מרגיש בסדר, אז יש פסיכולוג, אבל יאללה, בוא נמשיך את ההכשרה. ככה זה היה. כן. והיה עם זה משהו אחר כך? איזשהו עיבוד, דיבור, משהו? לא, זה גם לא היה כמו היום שמדברים על זה. כן. היום דווקא זה משהו שהוא טוב, שאנחנו יותר מודעים למצב הנפשי של הלוחמים. כן. אז אני חושב שזה היה קצת, אבל לא ברמה שזה משפיע כל כך. כשאני מסכם את השירות, לא הרגשתי שניצלתי את כל הפוטנציאל שלי ואת כל הרצון שהיה לי בצה"ל, ואני חושב שזה למה גם המשכתי בסוף בהבטחה, אבל בסוף אלה החיים. איך השירות השפיע עליך? איך אתה חושב שהמלחמה, צוק איתן השפיע עליך? צוק איתן, אני חושב שהרגשתי שזה השפיע עליי רק אחרי כמה שנים. לא, באותה תקופה אני זוכר נכון, היה לי קשה, היה לי את התקופה שאני מרגיש מנותק, אבל אמרתי, טוב, אני צריך לעשות דברים. פשוט צריך להמשיך, צריך לעשות דברים וזהו. אז זה כאילו פשוט זה מה שעשיתי, ישר בסוף השירות אמרתי, אוקיי, מה אני יכול לעשות? אמרו לי, אתה יכול לעשות קורס הבטחה פה, שם, התחלתי לחפש, וגם תוך כדי רציתי לעשות משהו עם העולים חדשים, כי אמרתי, אני לא ניצלתי את הפוטנציאל שלי, ואני לא רוצה שעולים אחרים שמגיעים מלא מוטיבציה כמוני, יעשו אותו דבר. אוקיי. אמרתי, מה שהיה חסר לי הכי הרבה, זה היה דמות שיכול לכוון אותי בצורה מאוד מדויקת, על כל השלבים האלה של תחום גיוס, וגם מה שאתה מרגיש במהלך הגיוס. אוקיי. תמיד הרגשתי אם מכילים אותך היטב, אז אתה תהיה חייל הכי טוב. ואני הרגשתי שיש פער ממש בין הפוטנציאל שלי למה שעשיתי בסוף. פער ענק אפילו. ועל זה אני מצטער תמיד, אני אומר, זה בסה. אז אמרתי, אני לא רוצה שזה יקרה לאחרים. אז לקראת סוף השחרור התחלתי לעבוד על רעיון של ליווי והכוונה ועזרה לעולים חדשים. לאט לאט הבנתי שזה יותר כיוון הצרפתים, כי התחלתי לעזור לחבר, כאילו לאח של החבר הכי טוב שלי, שהוא גם הגיע לפלחן גבעתי בזכות ההמלצות שלי, ועוד חבר שהגיע לרימון, ועוד חבר שהגיע לשייטת 13, ולאט לאט, הרבה אנשים, הרבה צעירים הצליחו להגיע ליחידות מיוחדות. הייתי מרוצה מאוד, כי הרגשתי סוף סוף, כאילו יש תוצאות, אז הרגשתי שזה עוזר, והרגשתי שאני משמעותי. איך היית בעצם מכין אותם, את הצעירים האלה? אמרתי, בהתחלה זה היה הכי מצחיק, אמרתי להם לעשות את כל מה שלא עשיתי נכון. אוקיי. כלומר, הסתכלתי על כל השירות שלי, כל מה שלא עשיתי נכון, ופשוט התחלתי להגיד, ככה צריך לעשות. ועל החברה הראשונים זה מאוד עזר. באיזשהו שלב הייתי צריך כאילו גם ללמוד את כל המסלולים האחרים, והתחלתי כאילו לקבל גם טלפונים של כל מיני קצינים ובכירים בכל מיני יחידות וחטיבות,
במדור סיירות והכל, והתחלתי ללמוד על הרבה, כאילו באיזשהו שלב זה הפך להיות יותר משיחות פה ושם, אלא להיות ממש עבודה כזה. הייתי נהנה ממש מזה. אוקיי. אהבתי את זה, ואני חושב שזה מה שהציל אותי מהרגשות של צוק איתן. כי מצאתי משמעות, ומצאתי מעשה שאני טוב בו. לא שהוא משלים את הכאב, אבל הוא מרפא. ולפעמים גם, כאילו, אני מסתיר קצת את הכאב כזה. בין 2015 נראה לי ל-2020, 2019 כזה, לא 2018 סליחה. גם עבדתי בהבטחה, בעיקר בלילות, וגם פיתחתי את הפרויקט הזה ואת העמותה שבסוף יצרתי, עם כל מיני חבר'ה. העמותה הזאת? העמותה קוראים לה צה"ל קונקשן, עם מטרה של ליווי והכוונה למלש"בים דוברי צרפתית. וזה הפך להיות, כאילו, תוך זמן די קצר את העמותה הטובה ביותר שמכינה את הצעירים הדוברי צרפתית. וזה הכל היה בהתנדבות עם מלא אנשים, זה היה, ממש נהניתי, זה היה השנים הכי קשות אני חושב, כי בקושי ישנתי, אני זוכר שהייתי עובד מ-7 עד 7, ואז הייתי יוצא משם, ואז הייתי יושן אולי איזה שעה, שעתיים, קפה, ארוחת בוקר, ויוצא לאיזה תוכנית, או קליטה, או יוצא לאיזה אולפן, או לא יודע איפה, והייתי עושה הרצאות, או אימונים, או כל מיני דברים לצעירים. ואיפה אתה חושב שהכוח הזה הגיע לך? כמה דברים, קודם כל אני חושב שהרגשתי שאני טוב בזה, אז רציתי לנצל את זה. דבר שני, הרגשתי שהיה צורך. ואני תמיד הייתי בן אדם שהוא פרגמטי. כלומר, אם יש צורך ואני יכול לעזור, אז אני אעשה את זה. אפילו אם זה לא משהו שאני אוהב, אז צריך לעשות את זה. אני תמיד חושב על הדוגמה של צוק איתן, כשנכנסתי ועשיתי את הרשימת שמירות, ושמרתי בלילה, הרבה אנשים לא אוהב לעשות את זה, כי מי אוהב לעשות שמירות? לא אוהב, אבל זה מה שהיה צריך לעשות, אז צריך לעשות את זה. זה עוזר לחבר'ה, זה עוזר, בסדר גמור, ישנתי קצת לפני, אז אני יכול. אני חושב שזה הגיע משם, וגם הקטע הזה שלא ניצלתי את הפוטנציאל שלי בצבא, רציתי לעשות עם זה משהו. רציתי להשלים את הפער הזה. איזשהו תיקון כזה. כן. עד היום אתה בעצם רק, זה מה שאתה עושה היום. כן, היום זה לקח פרופורציות מטורפות. איפה זה עומד היום? היום אני מלווה בשנה 500, 600 צעירים. וואו. חצי מהם בודדים, חצי הם כבר בארץ. עולים ותיקים, עולים חדשים. יש כאלה שהם פונים אליי שאפילו נולדו פה וגדלו פה. ואני היום יודע שאני דמות בקהילה. נכון. בפן האישי יותר, אתה בשנים האלה מתחתן? נפגשתי עם אשתי ב-2018. אוקיי. והיא הייתה המצפון שלי, כי היא הרגיעה אותי כזה. היא בסוף עשתה לי סדר בחיים, אני חושב. אוקיי. זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. היינו ביחד, ובסוף התחתנו לפני 1.5 שנה כזה, כמעט 2 עכשיו. לפני המלחמה האחרונה. כן, 9 חודשים לפני המלחמה כזה. כלומר, בעצם לפני מלחמה אתה במצב בחיים שאתה כבר נשוי. נכון. אתה מפתח ואתה כבר עומד בראשו של מיזם חברתי שמצליח. שהוא מצליח, שהוא נוגע באנשים, אמנם אני לא תמיד משתלם לי, שוב, כי בסוף זה חשוב לדבר על זה גם, אבל הוא היה עדיין היה לי רעיונות לפתח את זה, ודווקא זה היה משתפר, המצב הזה, ופרצה המלחמה. 7 לאוקטובר, איפה זה פוגש אותך? אמא שלי הגיעה מחול, ההורים שלי עדיין צרפת, הגיעה מחול כדי שנהיה
נעבור את החגים ביחד. והיינו בטירת כרמל. ואני לא שומר שבת, אני לא שומר חגים והכל, אבל לא הסתכלתי בטלפון. אני אוהב כאילו בחגים גם לא להסתכל ולהתנתק קצת, כי אני כל הזמן גם ככה בעבודה, בטלפונים ובשיחות, אז לא הסתכלתי בשום דבר, ולא היו אזעקות גם בטירת כרמל, ב7 לאוקטובר. אז אני מתעורר די מאוחר, סביבות איזה 10 כזה, ואז אני מתחיל לראות את כל ההודעות בקבוצת מילואים, ואז אני מתחיל לראות, לקבל הרבה טלפונים מהרבה אנשים, ואז אני אומר, וואו, מה זה? מה זה הדבר הזה? הייתי בשוק, ממש כאילו, אמרתי מה זה סיוט, כאילו, איך זה אפשרי, ומה צריך לעשות, ומה הפקודות, מה הלוז, כאילו, ואז ישר אני זוכר ישר הלכתי לקבוצה של המילואים. איפה אתה עושה מילואים אז? 8208. שזה נמצא בעיקרון זה גדוד של בה"ד 1, גדוד מאוד איכותי, הגדוד מצטיין גם לשנה שעברה, אם אני לא טועה, בפעילויות באיו"ש, ואני הייתי גם אז עם המילואים בשנה של הפסקה כזה, היה לי כאילו גם איזה דיל עם המ"מ, שלקחתי אחרי צוק איתן, לקח לי זמן עד שאני מתחיל להקל את כל הרגשות, והתחלתי דווקא זה התחיל להתעורר, דרך כל מיני התקפי חרדה, שנה לפני 7 לאוקטובר. איך הצלחת לחבר בין התקפי חרדה לבין צוק איתן? טיפולים. כאילו... חיברת את זה ישר כשזה קרה לך? לא, אני לא, ממש לא. לא. אני בהתחלה הייתי בטוח שזה בגלל הלחץ של העבודה, ולחץ של חתונה, ואתה יודע, כאילו, לחץ של החיים בכללי. כי לא עצרתי אי פעם, כאילו לעבוד, מהשחרור עד הרגע הזה, אז הייתי עובד נונסטופ. ודווקא אחרי טיפול ועבודה על עצמי, אז הבנתי שכאילו זה כן קשור. אז הייתי אמור להיות באוף, כאילו לא הייתי אמור להיות ב7 לאוקטובר במילואים בכלל. אבל אירוע בסדר גודל הזה, בסוף אוטומטי אתה מרגיש שאתה צריך לעשות משהו. אני חושב כל בן אדם שהוא היה לוחם, הרגיש שהוא צריך איכשהו לעשות משהו. ראינו גיבורים שכאילו ישר לבד ירדו לדרום, ניסו לסייע, וסייעו בכלל. ראינו הכל, אני חושב, יש כל מיני סיפורים והרבה עוד דברים שבטח נראה בעתיד, אחרי כל מקווה שזה יירגע באיזשהו שלב, כל המצב הזה. אבל כן, זה פוגש אותי בחג, בטירת כרמל, כשהייתי בתקופה הכי רגועה שלי, הייתי מבסוט, העבודה הייתה טובה, הכל היה בסדר גמור. וכן, ופתאום אתה סיוט כזה שפוגש אותך, ואתה צריך להגיב, אתה צריך להתעורר ולהגיב. איך אתה מגיב? הולך לקבוצה של המילואים, מבין, ותוך חצי שעה שאני התעוררתי כבר, אומרים שאנחנו הוקפצנו. אז ישר נוסע לדרום, מוקפץ כמו כולם, אולי על מדים והכל. ואני חושב שהקושי המרכזי זה היה שלא הייתי לבד. כלומר, בסוף אני נשוי, יש לי משפחה, כאילו אמנם עדיין הילדים, אבל משפחה שלי זאת אשתי, ואני עדיין פעלתי כאילו אני הייתי לבד, וזה ברור מאליו שאני צריך ללכת למילואים. ופה אני חושב שזאת הייתה הטעות שלי, לצאת כאילו ככה בלי שיח או בלי דיבור, ואני חושב שזה אחד הקשיים שבטוח שהרבה מילואימניקים חוו. כן. אבל כאילו לא חשבתי פעמיים, ממש כאילו הלכתי והצטערתי על זה בהמשך, כאילו שלא לקחתי איזה כמה דקות לדבר משהו, אבל כן, יצאתי ישר. המ"מ שהיה לי אז היה בשוק שהוא ראה אותי, הוא אמר, אתה לא אמור להיות פה בכלל, אז מה אתה עושה פה, תחזור כאילו. הוא ניסה לשכנע אותי ללכת. אמרתי לו, תקשיב, יש לי ניסיון בדברים האלה, חבל, אני יכול לעזור, אז תן לי לעזור. אני חושב שכולנו פה יש ניסיון, כולנו רוצים לעזור, ואחרי כל מה שראינו אז בטלוויזיה וחדשות, ולאט לאט
או כל מיני אינפורמציה שיוצאת מהחדשות, אז הוא גם בעצמו הבין שטוב, צריך כוח אדם וצריך עזרה של כולם. אז הוא ויתר על זה. וכן, זה היה, אתה יודע, כאילו בסוף אימונים, כמו כל הרבה גדודים. והיינו קרוב לגדר, פעילויות על הגדר הרבה פעמים. הגנה בעיקר, שחיקות. ולאט לאט אתה שומע אנשים גדודים שנכנסים, ואז אתה אומר, מה זה, כשאני בא, אני אומר, טוב, אנחנו גדוד מצטיין, אנחנו אופרטיביים, יש לנו חבר'ה מאוד טובים, כאילו דווקא הרגשתי ממש בטוב עם המחלקה. ואמרתי, זה בסה, זה כאילו, אפילו בסדיר לא הרגשתי את הרמת מקצועיות הזאת. ולא הבנתי. והיינו עצבנים בהתחלה. והמורל היה לו כזה גבוה. כי גם אתה רחוק מהמשפחה. מצד שני אתה לא בתוך הקרב עצמו. וזה לא פשוט. עם הזמן אני חושב שדווקא זה הייתה איזו אווירה טובה בפלוגה. הקושי המרכזי שלי לפחות זה היה באמת הבית. כלומר, הלא לבד הזה, שפתאום יש לך אחריות. אתה לא בן 19 כזה, שאם אתה מת, אז בסדר. כשאתה צעיר אתה קצת טמבל כזה, אתה לא חושב. אתה אומר, אם אני מת, אז אתה אפילו לא חושב אם אתה מת. אתה פשוט אומר, זה מה שצריך לעשות, אז הולכים קדימה עד הסוף. אבל כשאתה נשוי, בכלל כשיש לך ילדים אני מאמין, כאילו אם אני מרגיש ככה כשאני נשוי, אז מה חבר'ה שיש להם ילדים מרגישים? אז אתה מתחיל לחשוב פעמיים על המעשים שלך, על איך אתה פועל, על מה אתה עושה. זה היה שונה מצוק איתן, ממש. וזה היה יותר קשה בעיניי. כי גם זה היה יותר ארוך בסוף. אתה במילואים, אתה לא בסדיר, זה לא היום-יום שלך. כן. אתה צריך להיות גם בבית וגם במילואים, ואתה צריך למצוא את האיזון הזה, שזה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה בעיניי. בסוף היו, אני לא הייתי החייל שהייתי הכי במילואים עצמם, כלומר, באיזשהו שלב קיבלתי כל מיני הטבות כדי להיות יותר בבית, וגם אפילו כאילו באיזשהו שלב שוחררתי, ואז חזרתי, כי הרגשתי חרא בבית, אבל אז מצאנו איזה פתרון שאני כאילו גם עוזר וכאילו גם בבית, אבל כן, זו הייתה תחושה שאני לא יודע מה טוב ומה לא טוב. מה זאת אומרת? כאילו, מה הדבר הכי חשוב? להיות בבית ולדאוג למשפחה? או להיות במילואים ולדאוג לעם ישראל? כאילו, מה יותר חשוב? הפרט הוא הכלל. וזה היה סוג של דיון שהיה לי במילואים. כשאתה אומר דיון זה עם עצמך או זה דיון דיון עם עצמי התחלתי כאילו לדבר על זה עם כמה חבר'ה מהמחלקה, ובהתחלה הייתי בטוח שאף אחד לא יבין אותי, ואז כאילו הבנתי שכולם כאילו באותו ראש, כאילו כזה, שכאילו כולם בדיון כזה, וכולם מפחדים מהיום שיהיה אחרי המלחמה כשהם יחזרו הביתה כזה. וכן, חושב שזה משהו שאומנם אנחנו תמיד אומרים האישה של הלוחם היא גיבורה ומגיעה לצל"ש והיא הכי תותחית והכל, וזה נכון ב1,000,000%, אבל אנחנו לא מבינים, אני חושב, עד כמה זה יכול להיות קשה, ואנחנו לא מבינים את ההשלכות. אני בטוח אפילו שאנחנו לא רואים עדיין את ההשלכות, כן. כי אנחנו עדיין בתוך זה. אבל כן, זה היה אתגר שונה. חד משמעי, אתגר אחר שצריך להתמודד איתו. איך אתה חושב שהצלחת לעזור לאשתך בסיטואציה הזאת? אני לא חושב שהצלחתי לעזור לה. איך אני דיברת כאילו, איתה? מבחינתי, אני ניהלתי את זה בצורה לא נכונה. בסוף צריך שיח, אני חושב. בזוגיות צריך לדבר. לא רק בזוגיות, בכללי צריך לדבר.
זה לא, אפילו כאילו, כשאני מדבר על הבית, זה לא רק אשתי בכלל, זה כאילו, גם משפחה, כאילו, זה כולם בסוף. וצריך להרגיע, צריך לדבר, צריך שיח, ואני חושב שאני התנהגתי כמו ילד בן 19, שמתנתק ואומר, זה מה שצריך לעשות, אז הולך על זה. ואני חושב שזה למה אני לא חושב שהצלחתי להתמודד. אז נכון, לומדים מזה, ועכשיו אני מבין את הטעויות והכל, אבל יכול להיות שהרבה אנשים גם יגידו, אני לא מתחבר למה שאני אומר, כי בסוף אין מה לעשות, זה מה שצריך לעשות, אנחנו עם ישראל במלחמה והכל, אבל היה לי את השיח הזה עם אחד החבר'ה, שאמרתי, מה זה שווה לנצח את המלחמה, אם כשאתה חוזר הביתה, חוזר למשפחה שלך, לאחים, לזה, אין את זה בכלל, השיח הוא יהיה אחר, וכאילו, זה הכל שבור, זה יותר קל לדבר על זה עכשיו, כאילו, כי אתה יודע, כאילו, הקלתי את זה אחרי 7 חודשים, אבל כשאתה בתוך זה, אתה בכלל לא חושב על זה. ועד היום אני כאילו לא יודע מה ההחלטה הנכונה על זה. אבל באיזשהו שלב היה חתיכת אירוע שבסוף שם את כל המחשבות האלה במקום שני. מה קרה? שזה בסוף, אז מתי היינו? אני שוחררתי מהמילואים, כאילו סופית ב-15 או 16 לינואר, אם אני לא טועה. ושבוע לאחר מכן היה את האירוע שהם קראו לזה אסון המבנים. שבגדול זה המחלקה שלי, כאילו כל הלוחמים שנפלו, אז 14 מתוך המחלקה שלי, יש חבר'ה מהפלחן, חבר'ה מהשריונרים, אבל אותם חבר'ה שכאילו, אותו ממם שהוא לא רצה שאני אהיה במילואים, אז הוא גם נהרג, ניר זיכרונו לברכה, וכל הצוות, כאילו בסוף. זה חבר'ה שאני איתם 10 שנים, הרוב. וכשזה קרה, אני אני פשוט לא זוכר מה, פשוט נכנסתי באיזה מוד של רובוט כזה, ברגע שקרה את האירוע, כי ידעתי שהולך להיות הלוויות, שבעות, וכל מה שיש אחרי, אז פשוט נכנסתי במוד שטוב, מה שצריך לעשות, צריך לעשות. וממש עכשיו התנתקתי מהכל, חזרתי באותו ערב לפלוגה, החזרתי את עצמי למילואים, זה חד משמעי, אני חושב שזה היה חודש הכי קשה בחיים שלי. כי אני לא זוכר, כאילו נראה לי שלא ישנתי איזה שבוע כמעט, או ישנתי שעה פה ושעה שם, וגם זה לא שינה איכותית בכלל, כי אתה כל הזמן במחשבות. אבל אני זוכר שפשוט קשה, זה כואב. כואב ברמה שכאילו עד היום לדבר על זה, זה כאילו מכאיב ממש. כאילו לא רציתי להאמין. גם הייתי אמור להיפגש עם 2 חבר'ה באותו יום למחרת, כאילו לא ענו, ואז אני רואה את ההודעות בהתחלה בקבוצה, מה קורה חבר'ה, מה קרה, ראיתם זה פה, ואז מתקשרים אליי ומודיעים לי שקורה מה שקרה, ובדיוק הייתי אמור לנסוע לצרפת, כי רציתי לנסוע עם אשתי ולנשום קצת מכל התקופה. אני זוכר שקנינו את הכרטיס, ו10 דקות אחרי או 20 דקות אחרי, החבר שלי מהצוות שהוא גם לא היה באירוע, מתקשר והוא אומר לי, שמעת על כל מה שקרה לצוות? אמרתי לו, והוא אמר, כנראה שכל הצוות הלכה. ולא הבנתי ולא האמנתי בהתחלה, וניסיתי לעשות חיפושים והכל, אבל בסוף. כן, זה מה שהיה. מה היה בדיוק שם, אתה יודע? האמת, לא נכנסתי לכל הפרטים עד היום, כי לא רציתי. בגדול, מחבל ירה RPG. הם היו צריכים לפוצץ בתים, אז החבר'ה של הפלחן היו איתם, מקשו, המחבל יצא מאיזה פיר, ירה RPG, במזלו, מזל המחבל ולרעתנו.
זה פגע כנראה בחומר נפץ, וזה יזם פיצוץ של 2 מבנים שהיה שם את כל המחלקה. יש 3 שורדים מכל החבר'ה שהיו שם. אחד שבנס, אני לא יודע איך הוא עשה את זה. באמת כזה חזק שכאילו הוא הצליח לשרוד הוא זחל וכאילו הוא יצא החוצה ועד היום זה מטורף, כאילו אני לא... מבחינתי אפשר לעשות סרט עליו, כאילו זה מטורף מה שהוא עשה. ו2 שהם היו במזליהם בין 2 בתים. כמה הרוגים היו שם? מהמחלקה? בכללי. בכללי 21. ומהמחלקה? 14. וזו מחלקה שלך. כן. אז כאילו אחרי זה אי אפשר להתלונן. זה כזה, אי אפשר להגיד החיים קשים, ועד היום אני עדיין בראש הכל טוב. אני חי, זה בסדר. ודווקא קשה לי כשאנשים מתלוננים עכשיו. כי מרגיש שהם מתלוננים על שטויות. כן. ולא מבינים כמה החיים עיקרים. עכשיו, מה שעזו זה שראיתי היו רגעים בחיים שיכולתי למות. אבל אני לא חושב ששום דבר, כאילו שפגשתי את האירוע הזה, אפילו שלא הייתי בכלל, כאילו לא הייתי באירוע, שאני לא רוצה לדמיין מה עובר בראש של החבר'ה שהיו. אבל מה שאני מרגיש עם זה שכן, זה לא, אי אפשר לתאר את זה פשוט. עכשיו אתה בא, אתה אומר אין ברירה, כאילו. צריך להמשיך את החיים. כל אחד מנסה לחיות עם זה איך שהוא יכול. מנסים לעזור למשפחות. אבל כן, אם אני לא טועה, זה האירוע, אני מקווה שזה יהיה האירוע האחרון שבו נאבד כל כך הרבה חיילים, ואני מקווה שלא נאבד שום חייל יותר, שום אזרח. אבל אז לא זכור לי על אירוע יותר כבד מזה, נראה לי במלחמה. גם לי. אני זוכר את הלילה הזה. אנחנו היינו בח'אן יונס. בהתחלה חשבו לקרוא לנו לעזרה, ואז אמרו שלא צריך, ואז היינו פשוט ככה, והסתכלנו על השמיים, וראינו רימוני תאורה כל הלילה. אני זוכר בקשר, בהתחלה אמרו, ארן חריג, אירוע רב נפגעים חריג, 10 הרוגים. ואז ככל שהזמן עובר, היו עוד יותר הרוגים. 11, 12, 13, 20, 21. זה לילה נורא. כן. דיברת על זה עם מישהו? עם החבר'ה ששרדו. איך הם? אי אפשר לדעת בסוף, כאילו, יש איך שאתה מציג את זה ואיך שאתה באמת, כאילו. ואיך אתה? מתפקד. אני חושב שזו המילה הנכונה פשוט. ואני חושב שזה גם מה שכולם, כאילו, פשוט ממשיכים, מנסים להמשיך. אתה מנסה לעשות מה שצריך לעשות. אני מנסה לתמוך במשפחות שאני בקשר איתם. כן, אתה לא... כמות ההרוגים היא פשוט לא... קשה להקל את זה, כאילו. כן. כאילו, אפילו קודם כל ברגע שאתה מאבד לוחם או חייל או חבר, זה כבר מאוד קשה. אבל לפעמים, אתה יודע, כאילו, אתה בא, זה הזוי מה שאני הולך להגיד, ממש, אבל לפעמים כשאני חושב על מספר הרוגים ואני חושב על החברה, אז אתה יודע, כאילו, אני סופר ואני תמיד קשה לי, כאילו, ואני בא, אומר, וואי, שכחתי מישהו שנהרג, וזה הזוי להגיד את זה ככה, כי הכמות היא כזו גדולה וגם זה כזה פוגע, זה כזה, כן, פוגש אותך בפן הרגשי,
קשה להתרכז גם, כשאתה חושב על זה, ואני בא ואני אומר, זה חרא של אירוע פשוט. אבל זה מה שיש בסוף. זה קרה, וצריך לא לשכוח את זה, שאנחנו במלחמה, ובמלחמה יש מחירים שאנחנו משלמים בסוף. המחיר הזה, חשבת יום אחד שתשלם אותו כל כך חזק? אני אוהב לחשוב תמיד על האופציות הגרועות ביותר. חשבתי על מקרים, באמת, לא משקר, חשבתי על מקרים, גם שיקרו לי, גם שיקרו לחבר'ה, אבל בחיים לא יכולתי לדמיין כמות כזאת, ואירוע כזה. אני חושב שפשוט זה מאוד כואב כשאתה חושב על המשפחות, כי בסוף אני בא ואני אומר, טוב, הם היו החברים שלנו, הם היו האחים שלנו, יש כאלה שהייתי בקשר איתם 10 שנים, 13 שנים, כאלה שפחות, כי הם היו חדשים, אבל עדיין זה אחים לנשק, והם היו צעירים וזה, אבל בסוף כשאתה הולך לוויה וכשאתה הולך לשיבה ואתה רואה את המשפחות שנפגעו מזה, אז זה הכי קשה. כן. כשאתה רואה ילד או ילדה צעירה כזאת, צעירים, ילדים, תינוק בכלל, אתה אומר, טוב, הם לא יראו את ההורים שלהם, את האבא שלהם. אז זה נותן לך פרופורציה לחיים בסוף. כן. צריך למצוא דרך לחיות עם זה. ואומנם ב-2014 אז הצלחתי להסתיר את עצמי דרך העמותה שיזמתי. פה אני לא חושב שזה משהו שיהיה אפשרי, כאילו. פה הכאב היא כזה גדול שבסוף אני באמת, אני לא יכול להסתיר את זה, זה בלתי אפשרי, כאילו. צריך להתמודד עם זה וצריך ללמוד לחיות עם זה. וזה ייקח את הזמן שצריך לקחת, פשוט. עכשיו אני יודע שזה לא הכי טוב לדחות את הרגשות, וצריך באיזשהו שלב לקבל אותם ולהכניס שיח עם הרגשות. כן, מרגיש לי שעדיין יש דברים שאני מרגיש שאני לא מצליח להוציא. בכללי, אני לא הבן אדם, אני לא טיפוס אנשים שתמיד מצליחים לדבר ולהגיד מה שהם מרגישים. קשה לי מאוד לבטא את הרגשות שלי. זה די חדש, את כל הדבר הזה של לדבר, כי אני תמיד הייתי במעשים ולא בדיבורים. ואני מופתע, אגב, של הכמות המילים שאני יכול להוציא, זה הזוי. בטח כשאני אראה את הסרטון, אני אגיד, וואי, מה קרה פה? אבל אני אומר, החיים קצרים, צריך איכשהו ליהנות מכל רגע. מנסה, אבל זה לא אותו דבר. כרגע, כאילו, ואני לא, כן, בכללי אני לא חושב שזה יהיה אותו דבר, אני חושב שזה ייקח מלא זמן לחיות עם זה. מה שאני פשוט מקווה זה שהמשפחות ימצאו את הכוח לחיות עם זה. אתה בקשר איתם? יצרנו מערך ליווי, שחילקנו את עצמנו כזה לפי משפחות, אז כן, אני בקשר עם כמה משפחות. בעצם מה קורה אחר כך? אתה חוזר למילואים? אני חוזר למילואים. מה אתה עושה עכשיו? בשבוע הראשון, כאילו השבועיים אפילו הראשונים, כשאני חוזר זה היה כזה שיבת, הלוויות, שיח עם פסיכולוגים, נראה לי דברים שניסו לארגן, לא התלהבנו כל כך, אבל בסדר, ניסו, נגיד לארגן דברים. וכן, באיזשהו שלב מנסה לחשוב מה אני צריך לעשות עכשיו, כאילו, כי בסוף עדיין אין תאריך שחרור. אני כאילו מחזיר את עצמי, ואני יודע שבסוף המקום היחיד שאני מרגיש קצת יותר טוב, זה עם החבר'ה של הפלוגה. אבל מצד שני אני לא מרגיש גם 100%, כי אין לי את החבר'ה. וכן, כאילו אתה בא, אתה אומר, טוב, מה צריך לעשות, כאילו מה אני צריך לעשות עכשיו? מצד שני, מצד אחד יש כאילו קול כזה בפנים שבא ואומר, יאללה, עכשיו אתה יוצא לי קורס קצונה, ואתה לוקח פיקודה במחלקה הזאת. מצד שני, אתה בא, אתה אומר, איזה מחלקה, איזה קצונה, איזה נעליים. כמה אפשר?
ואז באים ואתה אומר, טוב, בואו נעשה סטפ ביי סטפ כזה. צריך לסיים את הסבב הזה, יאללה בוא נסיים. אז ביקשו ממני להשתלב במחלקה אחרת ולעשות משימות פה ושם. אז השתלבתי, אבל האמת אני לא זוכר בכלום ממה שעשיתי שם, למרות שזה היה לא הרבה זמן, אבל הרגשתי בן אדם אחר, כאילו הרגשתי ממש כמו רובוט כזה, שפשוט עושה מה שצריך לעשות וזהו. איך הייתה החזרה הביתה? יצאתי הביתה ביום של הנישואין, בשנה של נישואין. כן, ניסינו לחגוג, אבל זה היה לא פשוט. כן. בסוף, כאילו מבחינתי אשתי הכל בחיים, אז זה עשה לי טוב, סוף סוף. אבל הרגשתי חרא מצד שני, כאילו. כי הרגשתי חרא שלא הייתי בשביל החבר'ה, כאילו לא הייתי איתם באירוע. אז כן, לא פשוט. אבל כמו שאמרתי, בסוף אתה לא, גם אני לא מאלה כאילו אני חושב, אבל בסוף אני פועל. אז באיזשהו שלב, כאילו אני לא זוכר איך, מה הם איימו, אבל התחלתי לחזור לעבודה. טסנו לצרפת, לראות את האחיינית שנולדה בצרפת שלא ראיתי. זה עשה לי טוב. להתנתק קצת מכל העולם הזה. ואז חזרנו, ואז אמרנו, טוב, ממשיכים את החיים עכשיו. ובסיפור הזה, מה שגם היה, ששכחתי להגיד את זה, אבל איבדתי חניכים בסוף. יש חניכים שנהרגו במלחמה הזאת. מהעמותה. מהעמותה, חניכים שליווינו. ליגה נסיעה, מ-890, נתנאל ליארד, ועוד חיילים בודדים לשעבר, אבל בגדול שני אלה זה היה אנשים שממש הכרתי וליוויתי ושעזרתי, מאוד קשה לראות את זה. ואני בקשר עם אמא של אלי, זכרונו לברכה, אנחנו בקשר עם אשתי גם, ז'נבייב, בצורה שהיא מאוד חזקה, עוצמתית כזו. קשר שהפך להיות משפחתי כזה עכשיו. ואני מרגיש שכאילו, זה כאילו תמיד קרוב אליי, כאילו כזה, מוות, מקרוב ומרחוק. ואתה חושב, כאילו, למה אתה חי בסוף? מה המשימה בחיים? מה אתה צריך לעשות? ולפעמים אתה נותן את המחשבות ללכת במקומות שהם קצת הזויים. מה המטרה של העולם? למה אנחנו פה בכלל? אבל אני תמיד פרגמטי, אז בדרך כלל זה לא נשאר הרבה, ואז באיזשהו שלב אני ממשיך לעשות. אבל כן, אני לא יודע, מנסה לעשות מה שצריך לעשות. איך אתה היום? מדבר על זה, לדבר על זה יותר קל. הכאב עדיין פה, וזה תמיד יהיה לדעתי. כן. מנסה לעשות דברים. בעבודה אני מפתח הרבה פרויקטים. אני חושב שאני מנסה לתת משמעות במעשים שלי עכשיו. הליווי גם שאני נותן לצעירים הוא שונה, הוא יהיה שונה גם. כי בסוף, כל מה שחווינו, ואני חושב, אני לא מדבר בכלל עכשיו, אני חושב שכל מה שעברנו בשנה הזה השפיע עלינו כבני אדם. הרבה אנשים מנסים לתת משמעויות למעשים שלהם. ככה לפחות באנשים שהם קרובים אליי. אז בעיניי אנחנו צריכים להיות מאוחדים. כן. מה שעזר לי ממש בתקופה אחרי האירוע זה היה להיות עם החבר'ה. כי לבד זה בלתי אפשרי. אבל כשאתה עם אנשים אחרים שיודעים מה אתה חווה ומבינים אותך, אז לא רוצה להגיד שזה בסדר, אבל אתה מרגיש פחות לבד. נכון. תודה רבה.
תודה שהזמנת אותי. תודה ששיתפת אותי אותנו, במה שקרה לכם. אני חושב שזה חשוב. ונאחל לנו אחדות יותר. כן. אחדות זה מה שצריך לאחל. חד משמעי. אחדות, שלום, אהבת האחר. תודה רבה גם על התרומה שלך לחברה הישראלית, העמותה, ולשירות שלך כלוחם.